זוכר, אני חושב שהתמקדתי בכלל בתותים. זוכר אותו חוזר מהצבא. הנה, נשאר עוד קצת ריח. אני כותבת את מה שהיה שם. כולם בוכים, אני מתגלגל מצחוק. כבר 27 שנים אני מתיז טיפות משקרות של זיכרונות ילדות על פניי החלקים. אני זוכר כילד קטן שהיה לאלקנה שפם כזה, קצת בולט כזה, מוזר ולא מסודר וכמעט כלום. בעיקר השיער הצהוב שלו, כאילו קראתי לו איתן הצהוב. אני זוכר את הסתירות הקטנות על הלחי. כשהייתי ילד, דרור היה האח הגדול שלי והיה נער, אז הוא היה קורא לי אחכה. זה היה לפני 33 שנים, וככה קוראים לי. אני זוכרת שבאתם לאיזה אירוע, אתה ואיתמר עם הבגדים של אלקנה, אחרי שהוא נהרג. אני זוכר את המדים הטקטיים שהוא מגיע איתם, והוא תמיד גמור מעייפות, והדבר שהוא הכי אוהב גם אני, אבל בטח הוא, זה להירדם על הספה בערב שבת. הדבר שאמא שלי הכי אוהבת זה להגיד לו, איתן תקום, זה ישבור לך את הגב. אני גם זוכרת איך בבית באשדוד, כשהיינו גרים, זה בעצם היה בית של 2 קומות, והייתי קוראת לו, והוא היה ככה מדלג במדרגות למטה וזורק חיוך. אני זוכר שבהופעה, אחת האחרונות של אלקנה, בסוכות שלפני המלחמה הוא הופיע באפרת. ואמא אמרה לי, בוא נלך. ואני אמרתי, כאילו, מה השיר ללכת? אני מכיר את הבן אדם הזה בעל פה, זה לא מעניין כבר לראות ג'אגלינג. ואני קצת מתחרט היום שלא הלכתי. קמתי בערב ראש השנה, ואני זוכרת שקמתי עם מועקה ענקית, ופרצתי בבכי, ואז ניגשתי לחדר שלו. פתחתי את הארון, ויש לו חולצת משבצות כזאת, אני זוכרת שהערכתי כזה דש החולצה, והיה שם, הרגשתי שהנה נשאר עוד קצת ריח מטל. אני זוכר שכשחיפשתי מה ללבוש בשבעה, וזו הייתה סיטואציה קצת מוזרה לבחור בגדים ללוויה ושבעה, ובחרתי חולצה של אלקנה. למרות שידעת שיהיה עליה קריאה. כן. וזה הסיפור עם התמונה הרשמית. זה אנחנו צילמנו, זה אשתי צילמה, חודשיים לפני המלחמה, וזה נהיה שלט, וחולצה, וסטיקר, ובכל מקום, ובעולם. אז התמונה הזאת היא משהו בה לא מייצג חיים בשבילי. זה דבר מופרך זה שיש לי אח שהוא ילד קטן, ואז פתאום קצין בצבא, ואז פתאום הוא איננו. אני רוצה להיות מסוגל לדבר עם אח שלי, ולחיות את החיים הנורמליים שהיו לי. ואם אי אפשר, והוא מת, אז אני מעדיף לשבת עליו שבעה. מאוד מאוד אהבתי אותו. הוא היה בן אדם שלא היה אפשר לו לאהוב לדעתי. אני שומע רק רעש. אני חושב שזה משהו מיוחד גם השכול הזה, גם של כל המלחמה הזאת, שדרור מת ולא קברנו אותו, והגוף שלו מוחזק בתור קלף מיקוח פוליטי. כאילו נפלו לי מהידיים, אין לי עכשיו אף מילה ביד. אולי השירה היא גם כן ממלאת את החלל, כי המילים באמת מאפשרות לתקשר ולדבר עם מה שאינו, או מה שרק בתוכי. אז השיר הוא איזשהו זיכרון, או איזשהו רגע. בגלל זה שירה זה דבר עצום בעולם, עם כוח מאוד גדול. בדיוק הדבר הזה שלא יודעים מהו, בגלל זה צריך לכתוב שירים ולקרוא שירים, זה מה שאנשים צריכים לעשות בחיים שלהם, כל השאר זה קצת סתם. חזרנו לחיים מאוד מהר, אבל בעצם לא חזרתי. אני לא ממש עובד, אני לא ממש אבא. אני כועס ואדיש ולא מוצא בשום דבר טעם. המקום היחיד שמתחשק לי להיות בו הוא הר הרצל. עברו עליי כבר הרבה ימים ללא בכי. הפסקתי לספור. הגוף שלי ויתר על המאבק במציאות מהר יותר ממני. מיכאל הולך לבית הספר עם סטיקר של איתן על החולצה כל יום. עמוס כותב לאיתן הודעות בטלפון. אבא, הוא אמר לי, התגעגעתי לאיתן מאוד, אז כתבתי לו הודעה.
חרבשתי מספר של 10 ספרות שזה לא יגיע לאף אחד אחר. כדאי גם לך לנסות את זה הבא. אם אתה מתגעגע, תכתוב לו.